הטוויטר של הרב לייטמן. הבורא בעצמו יוצר את הקרע בינינו, ואילו אנו מבקשים ממנו חיבור, אנו מרגישים את הבורא בכל הפעולות האלה ומבינים מה הוא רוצה לומר לנו דרך שדר מקודד שהוא מעביר אלינו. אנו מרגישים כיצד דרך הכניסות והיציאות של האור, הבורא מלמד אותנו איך להתקרב אליו יותר ויותר. הדבר החשוב ביותר הוא כל הזמן לשאוף לחיבור, לשמור על האחדות. מפרידים בינינו מלמעלה, ואילו אנו מתחברים מחדש. זוהי עבודה משותפת עם הבורא. הוא קורע את הקשרים בינינו ואנו מתחברים. הוא שוב קורע את הקשרים בינינו ואנו שוב מתחברים. עלינו להכיר בקשר שלנו עם הבורא בעבודה זו. על האדם להשתדל בכל הכוח לגלות את הבורא, שממלא את כל הבריאה. אך ניתן לעשות זאת רק דרך העשירייה. כשאדם נעלם ומתמוסס בתוך החברים ונספג בתוכם עד כדי כך שהוא מתחיל להרגיש שהבורא עומד מאחרי כל החברים ומחכה לכך שיגלה אותו.